עושה ככה. באמצע הכביש. סיפור אמיתי או שחלום? אמיתי. אמיתי. לא, אדוני, חלומות מתגשמים. עומד ככה ערום. לא, נו. כן, ערום ככה, באמצע הכביש, נגדל. וכמה הוא היה בן 25, 30, בלונדיני. עיניים כחולות. זה לא צריך, זה בלונדיני עיניים כחולות. אז אשכנזי היה. שער בולש. ערום לגמרי? ערום לגמרי, ככה. יש לו שערות על ה... ככה באמצע הכביש. אנחנו באים עם המשאית, היינו עם המרצדס. מרצדס. מרצדס בא... ראית, עיניים כחולות. כמו כל בן אדם, מה? אותו דבר. בלונדיני. בקיצור, לא יכולנו לנסוע. עצרנו אותנו ככה באמצע הכביש. עלה לנו על המשאית, היינו במשאית מרצדס הגדולות האלה של הצבא. עלה המשאית, עלה על המנוע, וברגליים התחיל לשבור את החלון. וואו, ככה. אני, החלון שלי היה סגור. הוא בא לי לחלון. ברוב פחד, חשבתי שהוא פתוח. אז, הוא היה סגור, פתחתי. סגרתי לו מהר. שבא עליך, באלוהים. היית משהו אני כאן. כל זה הוא ערוך. בקיצור, צריך ככה, תפסו לו האצבעות, הוציאו אותם. אותו עוד פעם ובום. אתה אחד בלק בטח פעם עושה לי משהו את זה. מה? נו. לא רוצה לרדת, עמדנו ככה, לא יכולים לנסוע, לא נסענו איתו. חיכינו כתומו יחד. ירד, נסענו, והנהג אומר לי, בואו נסתכל מה קורה. עצרנו בצד, ואנחנו יורדים מהאוטו, אנחנו רואים, בא איזה פיאט 500, היו פעם 1,000, כל האלה. בחורה בפנים אוטו אדום כזה, לא אשכח. מסכינה סגרת החלונה והוא עלה על האוטו, עלה על הגג. ערום.